אני אלון ואני אראה לכם איך אני פותח את המכשיר לכל הרשתות שיתאים לכל הסימים. אחרי שפרצתי אותו, יש לי את הסידיה. אני נכנס לסידיה. ייקח קצת זמן עד שזה מעלה את כל הנתונים ושומר את כל הנתונים. ברגע שזה סיים לעלות, אתם הולכים ל-Manage, Sources. יש לכם כאן את repo666ultrasnow.com. לוחצים על ה-ultrasnow. זה בעצם רושם כאן גם את הכל. Software unlock now added with Pawn Apple customizable with iPhone 4. אוקיי, זה בעצם תומך בכל האייפונים ובכל הרשתות. לוחצים על install ו-confirm. וזהו, סיימתם. תהנו ובהצלחה.